המלאך כבר היה מיואש, הוא היה משוכנע של עולם בעד, לא יצליחו הפלסטינים להתגבר על היהודים. במחשבה הזאת הסתובב שנים רבות סלח תעומרי, אבל בפסח הוא שינה את דעתו. אין כמעט ילד פלסטיני שלא שמע עליו, שלא יודע איך הוא נראה, שלא רוצה להיות סלח כשיהיה גדול. דמות הירואית ברחוב הפלסטיני, הוא קנה את עולמו כאשר ניהל פעולות טרור רבות כנגד הצבא הישראלי בימי המאבק המרכזיים של הפלסטינים בשנים שקדמו למלחמת שלום הגליל. אחר כך ישב שנים רבות בכלא הישראלי אחר שנלכד ונשפט לשנים רבות. בבית הסוהר הוא הפך למנהיג המובהק של העצירים. שום דבר לא יכלו מפקדי כלא הנאסר הישראלים להשיג מהאסירים בלי להידבר איתו. גבוה, חסון, נראה כמו אנגלי יותר מאשר פלסטיני או ערבי, שולט גם באנגלית מצוינת, בצרפתית ובעברית, חתפיסה, קריזמטי. סלח תעומרי הוא מהמשכילים בחבורה הפלסטינית. העיתונאי אהרון ברנע כתב ספר שלם על דמותו, קורות חייו, השקפותיו ודעותיו. כך מתאר סלח תעומרי את הסיבה לשינוי שחל בו. הייתי אז בתאי בכלא, סגור ומנותק, ורק הדלת המסורגת הבדילה ביני לבין המסדרון המאורך שבו הסתובב 24 שעות ביממה הסוהר הישראלי החמוש בנשקו. קראתי לו לבוא, הבחנתי שהוא אוכל סנדוויץ' של פיטה, נושך ולועס ושוב נושך ולועס. אתה יהודי? אמרתי לו. האיש הנהן בראשו בחיוב. אם כך, מדוע אתה אוכל חמץ בפסח? אינך יודע שליהודי אסור לאכול חמץ בחג הזה? הסוער נדהם מדבריו של האסיר הפלסטיני הבכיר ביותר, חשב רגע והשיב, אני לא מחויב לדברים שהרעו לעמי ביציאת מצרים לפני 2000 שנה ויותר. אין לי קשר לכך. סלח מספר, התיישבתי על המזרון בתאי ואמרתי לעצמי, עם של אנשיו אין קשר עם עברם, והמסוגלים בריש גלי לנגד עיניי לחלל את חוקי אמונתם, הוא עם שניתקו שורשיו מאדמתו ונוכל להשיג את מטרותינו. באותו לילה חל שינוי מוחלט בגישתו של סלח תעומרי. לא נרדמתי, הוא מספר, בכל שעות החשיכה הן ישבתי במקומי והתקשיתי לעכל את שעבר עליי במפגש הקטן עם הסוהר היהודי אוכל החמץ בפרהסיה לנגד עינינו הערבים. למחרת אותו יום אספתי את ההנהגה הפלסטינית שבתוך הכלא, את כל אלה שהכירו את דעתי זה שנים, סיפרתי להם את האירוע הטראומטי שעברתי ואת המסקנות עליהן הגעתי. הבהרתי לכולם שמאותו בוקר אנו יוצאים לדרך חדשה למלחמה על הכל, לא על אחוז קטן, לא על פירורים שיזרקו לנו הישראלים, שכן ממולנו עומד עם חסר קשר לשורשיו, שעברו לא מעניין אותו יותר, ולכן גם המוטיבציה שלו בהכרח שתהיה נעדרת כל רצון להיאבק ולהילחם. מאז עברתי עם הסיפור שלי בין אלפים ורבבות, מספר תעומרי, את כולם שכנעתי שיש לשנות קו ויש להיאבק בלא פשרות. תעומרי נבחר מאוחר יותר לפרלמנט הפלסטיני, הציעו לו להיות שר בקבינט של יאסר ערפאת, אך הוא סירב. הוא ממשיך להטיף בדרכו החדשה, זו שאימץ מאז אותו מפגש, בערבו של יום, בחג הפסח,
לפני כמה שנים. את הנזק שגרם לעם ישראל, אותו סוער יהודי, במעשהו ובדבריו, לא יכולים אלפים לתקן.